מתחיל לגבש אותה. אז בואו קבל הזמנה אישית מתושבי הדרום בכלל ותושבי אשדוד במיוחד, שמבקשים לקרוא לכמה שיותר אנשים לבוא לעשות את הסוכות הזה בדרום ובאשדוד. יש הרבה סיבות טובות, הרבה פסטיבלים שמחכים שם, והדרך שבה הם בחרו לעשות את זה לא שגרתית. 100 סרטונים שיתחילו להיות מופצים ממש החל מהערב, ובכל אחד מהם תושב אשדוד, צעיר או מבוגר, שפונה למישהו מפורסם, פוליטיקאי או מוביל דעה אחר, וקורא לו לבוא, להביא את החברים שלו, להביא את המעריצים שלו אם תרצה, ולחגוג כולם ביחד את חג הסוכות באשדוד והדרום. הנה כמה מהסרטונים. שלום אדוני ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. אני גאיה ואני הייתי רוצה שאתה וכל המשפחה שלך תבואו אלינו לכאן לאשדוד, לתמוך בנו בתושבי הדרום. אני עמיתת ביורקה מאשדוד, ואני רוצה להזמין אותך ברכב ואת החברים שלך לבוא לבקר בערית סוכות שלנו. היי, קוראים לי דיאנה. אסתי, אני מאוד מעריצה אותך ואני אוהבת אותך, ואני אשמח אם את תבואי לאשדוד, כי עברנו קיץ לא פשוט. יש לי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש לי אהבה והיא תנצח. אתה יודע איך ידענו לתרגם את שפת הסימנים של יובל? איך? השתמשנו בעזרתה